הוא אמר לי שהוא מזמין אותי להרצאה עם ערב כזה של גיבורים. אנחנו כמובן נאמר את הדברים לעילוי נשמתם. מה שהוא ביקש ממני זה לומר משהו, להביא איזו הרצאה שתהיה קשורה לעניין של החטופים, לעניין של השבויים, שתהיה קשורה למשפט העברי, ושתהיה מעניינת, שיהיה בה איזו תעלומה, משהו לפתור. את הכל לקחת ולעשות איזה מרקחת, אז אנחנו נעשה איזושהי מרקחה ואנחנו ננסה להוציא את הרמקול, כי אני לא יכול לעמוד במקום אחד מטבעי. זה לא יוצא, זה לא יוצא. לא יוצא? אוקיי. בשנת 1903, מחכים פה דפי מקורות, זה יגיע לכולם עד שיקבלו. אני אתחיל ואספר לכם. רק שיתרסו ואז... רוצחים ביהודים, מנקרים להם את העיניים עם מסמרים חלודים, מסרסים גברים ואונסים נשים, קוטעים איברים, אם זה מזכיר לכם איזה אירוע מסוים, וכשזה קורה, יושבים באודסה שני תלמידי חכמים, חיים נחמן ביאליק וחנה יהושע רבניצקי, ואוספים את האגדות והמדרשים מתוך ספרי חז"ל, מתוך הבבלי, הירושלמי, ספרי המדרשים, הפסיקתות, התוספתות, ועורכים את ספר האגדה. הוצאה ראשונה יצאה ב-1908, אחר כך היה גם ב-1931, אחר כך מהדורה שלישית שמאוד הצליחה ב-1948, ולאחרונה גם המהדורה של אביגדור שינה. והעבודה שלהם, אגב, למה אני מזכיר את פרעות קישינב? כי כששניהם יושבים, הם היו שכנים באותו בניין באודסה, וכשהם יושבים בבית של רבניצקי, פתאום הם שומעים צעקות מהרחוב, ורואים שמתחילים לפרוע גם ברחוב שלהם. ואז רבניצקי אומר לביאליק, עזוב, מה, תעלה עכשיו הביתה, בוא נשאר פה, יותר בטוח, נמשיך לעבוד. וככה הם עובדים על ספר האגדה, האחד קורא את המדרש, והשני עורך אותו. מה פירוש עורך אותו? גם מתרגם מארמית לעברית כשצריך, גם מוריד, מנקה ממילים ש... אולי התאימו פעם לחז"ל, אבל היום נשארו לנו נועזות מדי, וגם מנסים, איך אומרים, להגן על חז"ל. אם יש איזה משהו במדרש שקצת יפגע בתנ"ך או באמורה, מנסים להחליק, להגל בצורה מאוד חכמה. עבודת העריכה שלהם היא עבודה גאונית. אז כשיצחק אמר לי לחפש משהו על השבויים, דבר ראשון, ניגשתי לספר האגדה. אני פותח את ספר האגדה, והספר הזה מחולק לנושאים, המדרשים, האגדות, דברים לפי נושאים, ובאמת יש פרק שקוראים לו פדיון שבויים, אבל להפתעתי כתוב שמה גידול יתומים ופדיון שבויים. ויש שם כל מיני מדרשים ואגדות, ואני רואה שהרוב זה באמת ענייני צדקה שקשורים ביתומים, ואך ורק שתי מדרשים שקשורים בשבויים, בפדיון שבויים, ואני מאוד מתפלא על זה, כי אני אישית מכיר עשרות מדרשים שקשורים בפדיון שבויים. אגב, יש ספר שקוראים לו שבי קשה ממוות של שרית מור, עשרות מדרשים, היא דנה בהם ומתחת אותם, חובה לקרוא בימים אלו. אבל אצל ביאליק ורבניצקי אין כלום. ובמיוחד התפלאתי
שלא היה את המדרש או את הסיפור על השבויות מבבל שאותו אנחנו נלמד. זה הפתיע אותי, כי הסיפור הזה הוא סיפור מה זה קלאסי לביאליק ורמיצקי, כי יש פה הרבה מאוד אלמנטים סיפוריים, ולמרות שהוא עוסק במשהו עצוב, יש בו גם כל מיני קווים הומוריסטיים, ממש דברים שמתאימים לביאליק ורמיצקי. ואין, זה לא מופיע. אז זאת העלומה שאנחנו נפתור, כי כל דבר בעריכה של ביאליק ורמיצקי הייתה לו מחשבה. אז מי אני אגיע לפתרון? אבל קודם כל, אנחנו צריכים לעבור דרך כלל משפטי, כי אנחנו מדברים על משפט עברי. אז הכלל המשפטי שאנחנו נדבר עליו היום, זה כלל משפטי מדיני הראיות. בין הכלל הזה קוראים, הפה שאסר הוא הפה שהתיר. מה הכוונה? נביא כוונה, נביא דוגמה מתוך הגמרא. הגמרא במסכת כתובות. הגמרא במסכת כתובות אומרת דבר כזה. אישה שעברה, אישה שאמרה, אשת איש אני, והתגרשתי. זאת אומרת, מגיעה אישה ממקום זר שאף אחד לא מכיר אותה. היא מגיעה לבית דין. היא רוצה להתחתן, אבל אף אחד לא מכיר אותה, אף אחד לא יודע מה המצב המשפחתי שלה. היא נשואה, לא נשואה, וכיוצא בזה. אז היא באה ואומרת לבית הדין, אשת איש אני. זה לכאורה פוגע באינטרס שלה, נכון? אשת איש אני, היא לא יכולה להתחתן. אבל אז היא מוסיפה דבר שמצ'פר אותה, והתגרשתי. זאת אומרת, עכשיו, אחרי שהיא מעידה שהיא גם התגרשה, אני יכול לחתן אותה. אז מה? היא בעצם אמרה דבר שפוגע בה, הפה שאסר, ואז אמרה דבר שמתיר לה, הפה שהתיר, ואז אני מאפשר לה, לבוא ולהתחתן. כי אם היה מישהו שהיה אומר, לפני שהייתה אומרת את זה לבית דין, האישה הזאת, היה הולך לבית דין ואומר, האישה הזאת היא נשואה, תדעו לכם, היא אשת איש. ואז אותה אישה הייתה נכנסת לבית דין ומבקשת שיתירו לה להתחתן, היו אומרים לה, סליחה, יש פה עד שאומר שאת אשת איש. היא אומרת, אבל מה זאת אומרת, אני התגרשתי. מהעבדה מתוך האינטרס שלך, את צריכה להביא עדים, כן? אז הפה שאתה הרבה שהתיר זה פטנט בדיני ראיות. עכשיו, הפטנט הזה קיים אצל חז"ל גם בכל מה שקשור לשבויים. ושבויים זה דבר רגיש מאוד אצל חז"ל. הזכרנו את האמירה שנלקחה ככותרת לספר של שרית מור, שבי קשה ממוות. זה לקוח גם כן מתוך מדרש של חז"ל, ששם פעם היו מלכות, פעם המלוכה הפרסית הייתה אוהדת יהודים. זה היה פעם. אז הייתה מלכה שקראו לה הורמוז, הייתה נשואה למלך שבור, ואז היא באה לתלמידי חכמים ואומרת, אני רוצה לתרום לכם משהו למצווה רבה. ואז חכמים מתחילים לבדוק מה זה מצווה רבה, מה זה מצווה חשובה, והם מגיעים למסקנה שהמצווה הכי חשובה זה פדיון שבויים, על בסיס אמירה של רבי יוחנן, שבא ואומר שיש פסוק בספר ירמיה, אשר למוות למוות, אשר לחרב לחרב, אשר לשבי לשבי, אשר לרעב לרעב, אשר לשבי לשבי, כל מה שמאוחר בפסוק הזה הוא יותר חמור. אז שבי זה הדבר הכי חמור. שבי זה דבר נורא מבחינת חז"ל, מכל מיני סיבות, ולכן חייבים להשקיע בשבוי. סתם בואו נקרא לצורך הדוגמה, במקור מספר 3 את השולחן ערוך, הוא אומר משהו שהוא יכול להיות רלוונטי לימים אלו, רק צריך להיזהר, כי תמיד זה יכול להישמע כאמירה פוליטית, כל רגע שמאחר לפדות השבויים, ואז בחוכמתו רבי יוסף קארו מוסיף את המילים, איך עד אפשר להקדים, אבי כאילו שופך דמים. אם אתה לא עושה הכל, על מנת להציל את השבוי כמה שיותר מהר, אתה מסתכל בכך שאתה תהיה שופך דמים. זו אמירה מזעזעת מהמאה ה-16 של רבי יוסף קארו, כן? ואני לא רוצה להקריא. מקור מספר 4 הוא עוד יותר מזעזע. מה אומר מקור מספר 4? זה באמת מקור מזעזע. רבי אבין בשם רבי יחא אמר, בשר ודם, שימו לב, בשר ודם,
אם יש לו קרוב שבוי, הכוונה, יש לו קרוב שהשתחרר מהשבי, הוא כבר לא בשבי, הוא השתחרר. הוא מתבייש לומר קרוב הוא. הוא מתבייש בשבוי הזה, למה? והקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל שבויים ממצרים ומטורפים. ההנחה היא, אם היית בשבי, אתה לא יוצא אותו דבר. משהו אצלך לא עלינו מתחבש. וזו אמירה נוראית, ונקווה שהיום עם הטיפולים הקיימים היום במדע הרפואה אפשר יהיה לעזור, אבל זו אמירה מזעזעת מתוך מדרש תהילים. אז חכמים מתייחסים באופן מאוד מאוד משמעותי לשחרור מתוך השבי. ואז קיימת הלכה. קיימת הלכה שנוצרה בשל מציאות. בתקופה של חז"ל היה את השלטון הרומי, מגיעים מיליציות רומיות, אני אומר מיליציות כי לא כולם חיילים רומאים מרומא. הרוב זה חבר'ה סורים ופיניקים שמצטרפים למיליציות רומיות, וגם מקיפים עיר, עושים עליה מצור, עושים בלגנים, לא מעט גם כדי להשיג כסף על מנת לשלם משכורות לחיילים בצבא, ושובים גברים ונשים, ומתעללים בהם. וההנחה החזלית, שאם אישה נלקחת בשבי, אז גם אנסו אותה. אוקיי, מה המשמעות? יש לזה גם משמעות הלכתית. המשמעות ההלכתית שיש לדבר הזה, זה שאם האישה היא כהנת, היא לא תוכל להתחתן עם כהן. היא לא תוכל להתחתן עם כהן. יותר מזה, אם היא הייתה נשואה לכהן, היא כנראה צריכה גם להתגרש ממנו. אתם מבינים את החומרה של ההלכה הזו? את החזקה שקבעו חז"ל. המדרש הכי ידוע בעניין הזה קשור בזכריה בן הקצב, שהיה כהן, והוא אוהב מאוד את אשתו. אני חושב שזה סיפור האהבה הרומנטי ביותר שיש לנו בתלמוד הבבלי, והסיפור הוא שהחיל הרומאי מקיף את ירושלים, אנחנו אפילו יכולים להצביע על אירוע מסוים ששם זה קרה, בתקופת השלטון של פונטוס פילטוס, כאשר מוקם קרקום, כוונה מצור על עיר, ההנחה היא שהחיילים אונסים כל אישה שהייתה בשטח המגודר. זאת אומרת, אשתו של זכריה בן הקצב מוגדרת כנאנסת. הוא חייב להתגרש ממנה, חייב להיפרד ממנה. הולך זכריה בן הקצב לחז"ל, לבית הדין, ואומר, המעון, אני נשבע בבית המקדש, שעדיין עומד על תילו באותה תקופה, אני נשבע בבית המקדש, ידה לא זזה מידי. כל אותו זמן שהרומים, הרומאים, פושטים באותו אירוע על ירושלים, אני מחזיק, היא מחזיקה לי ביד ואני מחזיק לה ביד, היא לא זזה, אף חייל רומאי לא נגע בה. אומרים לו חז"ל, לא, אתה נוגע בדבר. אנחנו לא יכולים לקבל את זה. ואז הם היו צריכים להיפרד. ואומרת הגמרא שסידרו לה מרפסת מול החצר שלו, כן? והם היו נפגשים כמו רומיו ויוליה דרך המרפסות, כשהבנים שלו מלווים אותו, שלא יקרה משהו, כן? הם כבר לא, הם לא היו זוג צעיר, אבל הוא אהב אותה. זה הסיפור הכי רומנטי, אני חושב, שמופיע בתלמוד הבבלי. אבל בואו נחזור רגע לפן ההלכתי. אז אם באה אישה לבית הדין והיא אומרת נשבעתי, אני הייתי שבויה, תפסו אותי שובים, והיו מלא חבורות של ליסטים ושודדים שתפסו אז שבויים, יש אין ספור סיפורים בתלמוד על חבורות ששובים בנהרדעא ולוקחים לארץ ישראל, שובים בארץ ישראל ולוקחים לבבל לכל מיני ערים, על מנת למכור לקהילות היהודיות את השבויים בכסף. היא אומרת, נשבתי וטהורני. אז מה הדין שלה, לפי הכלל שלמדנו? מותר. היא מותרת, היא יכולה להתחתן, אם היא כהנת, היא יכולה להתחתן.
עם איזה כהן שהיא אוהבת. כי הפה שעשה הוא הפה שהתיר. שימו לב, המקור הוא מקור מספר 5, האישה שאמרה נשבתי וטהורה אני נאמנת, הפה שעשה הוא הפה שהתיר, אבל אם יש עדים שנשבת והיא אומרת טהורה אני אינה נאמנת, אם יש עדים ואומרים סליחה, זאתי, בחורה הזאת נשבתה, לא יעזור שהיא תגיד אני טהורה, כי זה אינטרסנטית, צריכה להביא עדים משמעותיים על מנת שיפריחו את הטענה שהיא נאנסה. אם היא שניסית באו עדים, הרי זה לא תצא. אם היא כבר התחתנה, ואז מגיע איזשהו עד ואומר, האישה הזאת, היא נשבתה לפני 5 שנים. כאן אנחנו לא נוציא אותה, מתוך המשפחה. שימו לב מה אומרת התוספתא, מקור מספר 6. אם באו עדים ואמרו נשבת וטמאה היא, זאת אומרת העדים זה לא רק על השבי, גם על כך שאנסו אותה, אף על פי שיש לה בנים תצא. היא חייבת להתגרש מבעלה גם אם יש לה בנים. אתם מבינים שהדין הוא מאוד מאוד קשה. וכשהדין הוא מאוד מאוד קשה, אנחנו מחפשים את אותם רבנים מקלים. ופה יש לנו רב מקל. והרב המקל הוא אבא של שמואל. שמואל, אחד האמוראים המפורסמים ביותר בגמרא, כן, שמואל, חברו של רב, בן דורו של רב, אני חושב, האמורא הכי מפורסם בבבל, היה בקיא נקרא לזה אסטרונומיה של פעם, לכן קראו לו ירחי נאי, שהוא היה בקיא בכל דרכי הלבנה, דרכי הירח, והוא מחדש הלכה. אמר רבו עד שמואל, אבא של שמואל, מחדש הלכה, לא ניסית ממש. מה שסיפרתי לך, שאם האישה ניסית, אז אפילו באו אחר כך עדים, אז אני לא מאמין לעדים, זה לא רק שהיא ניסית ממש, אלא כיוון שהתירוע להינשא, אף על פי שלא ניסית. זה הלכה ממש מקלה. ממש מקלה, כי אם באה אישה, היא לא נשואה, היא רווקה. והיא באה ומספרת לבית הדין, תקשיבו, אתם לא מכירים אותי, אני אישה שבויה, נשבתי, השתחררתי, אף אחד לא נגע בי, אז בית הדין מתירים אותה. למרות שיבואו אחר כך עדים, יבואו אחר כך עדים ויגידו שהיא נשבתה. אוקיי, זה חידוש, ואת החידוש הזה אומר אבא של שמואל. חשוב מאוד הזהות של מי שאומר את החידוש הזה. מקור מספר 8. בעקבות ההלכה הזאת של אבא של שמואל, יש סיפור, שימו לב, סיפור מדהים. הני שבויתא דעתיה לנערדיה. הגיעה קבוצה של שבויים ושבויות לנערדיה. כנראה שבו אותם בארץ ישראל, מביאים אותם לבבל. בבבל פודים אותם, הקהילה המקומית היהודית פודת אותם. ועוד טיפ הבוע דשמואל, אתם זוכרים, אבא של שמואל מאוד מאוד בוער לאינטרסים של השבויות. עוד טיפ, השיב, הבוע דשמואל נטורי בהתיים, הוא השיב, שומרים שישמרו על הבנות האלה, על השבויות. למה צריך את זה? מה? שלא יפגעו בהם? אז אמר לו שמואל, אומר הבן שלו, ועד העידנה, מה נתרנו? ועד עכשיו מי שמר עליהם? עד עכשיו שהם היו במנהרות האלו שם, מי שמר עליהם? שומע אבא של שמואל את השאלה הזו, יש להניח שהוא נתן לו סטירה לבן שלו, אבל אנחנו שומעים רק מה אמר לו. אמר לו, אילו בינתך הוויין, מהבית מזלזל בהו כולהד? אם זה היו הבנות שלך, גם כן היית מזלזל ואומר? דרך אגב, וזה עוד עניין מזעזע, יש לנו גרסה מסוימת בתלמוד, למה אבא של שמואל רצה לשים שומרים על הבנות? להגן עליהם מפני מה? מפני אנשים יהודיים. כי היו מזלזלים. היו מזלזלים בשבויות. השבויות האלה כבר אנסו אותם וכל זה כבר סחורה.
ולכן היו חייבים, זה פשוט מזעזע, היו חייבים בתוך הקהילה היהודית לשים שומרים שיגנו עליהם מפני היהודים. עכשיו יש לנו פה באמת אמירה מזעזעת של, של אבא של שמואל כלפי שמואל, אבל מה קורה? מה קורה? קורה דבר עוד יותר מפתיע. הווה כשגגה היוצא מלפני השליט, אנחנו נגיד, לומר, אל תפתח את הפה לשטן. כן? מה אמר אבא של שמואל לבן שלו? מה, ואם הבנות שלך היו שבויות, גם כן היית מתנהג ככה, שאף אחד לא ישמור עליהם אחרי שהם חזרו מהשבי? הווה כשגגה. נכון, כי יוצא מלפני השליט, ואיש את הבן, בנותי אמר שמואל והסכינים לארץ ישראל. הבנות של שמואל נשבות והשובים לוקחים אותם לאיפה? לארץ ישראל. תמיד לוקחים אותם ממקום למקום כדי להשיג יותר כסף, לקבל עליהם יותר כסף. מה קורה? הן מגיעות לארץ ישראל והן מגיעות בסמוך לבית המדרש של רבי חנינה. אבל הן הבנות של שמואל והנכדות של אבא של שמואל. אז הן יודעות שאבא של שמואל חידש הלכה. מה אומרת ההלכה הזו? שגם אם הן רווקות, אם הן ילכו לבית דין ויגידו קודם, אנחנו נשבנו, אבל אנחנו טהורות, הם יוכלו להתחתן ולא תהיה שום בעיה. אז שימו לב, הן עושות יופי של תרגיל. אוקמם לשבויהנו מהברי, הן אומרות לשובים שלהם, חבר'ה, אתם רוצים לקבל עלינו הרבה כסף? שבו פה בצד, שבו פה בצד, תנו לנו לטפל במסע ומתן. והן עולות לבית המדרש, הייתי לבית המדרש לרבי חנינה, נכנסו לבית מדרשו של רבי חנינה, אמרה, אחת אמרה, היו לו שתי בנות, אחת אמרה, נשבתי וטהורה אני, והאמרה, וגם השנייה אמרה, נשבתי וטהורה אני. הפה שעשה הוא הפה שיתיר. סבא שלהם המציא את ההלכה שמאפשרת להם כרגע להשתחרר ולהתחתן עם מי שהם רוצות. שרינו, באמת התירו להם להתחתן. בית הדין אמר, נתן להם רישיון, אתם רשאיות להתחתן. מיד אחרי שהרישיון הזה נחתם, מה קורה? סוף אול אטו שרינו. הם אמרו לשובים שלהם, יאללה, יאללה, בואו תעלו למעלה. ואלו, עכשיו תעשו מסע ומתן. רואה את זה רבי חנינה, אמר רבי חנינה, בנן דמוריאנינו, אלו בנות של תלמידי חכמים. היה פה תרגיל, עשו עלינו תרגיל על בית הדין, יש לנו פה בנות של תלמידי חכמים, ועד עכשיו, אם אנחנו עוצרים פה, יש לנו יופי של סיפור לביאליק ורמליצקי. זה סיפור שמתחיל בשבויות שמגיעות ולא כל כך דואגים להם, ואבא של שמואל שהוא מחדש הלכתי מעולה בשביל שבויות כועס על הבן שלו, שקצת מזלזל בשבויות, ואז הבנות של שמואל נשבות, ואז בזכות ההלכה של אבא שלהם הם בעצם של הסבא הן בעצם יכולות לחיות כרגיל. יופי של סיפור עגול. אבל זה לא מופיע אצל ביאליק ורבניצקי. זה מה שהגיע אותי. אבל יש המשך לסיפור. מה המשך לסיפור? קצת מוזר. איגלה אמיתה דבנתי דמר שמואל אביה. הסתבר, התגלה שהן הבנות של שמואל. אמר לרבי חנינה לרב שמן בר אבא שלו, בארץ ישראל, שמן זה שמן, זה שבעון, שמעון, אתם יודעים, השם ברירת מחדל בתקופה החזלית זה שמעון, נכון? בר יוחאי, אם אני אומר את השם של האבא אני יודע, בלי השם הפרטי אני יודע שזה שמעון, בר יוחאי, בר גיורא, נכון? תמיד, אם אומרים לי רק את השם של האבא, בלי את השם הפרטי, אני יודע שזה שמעון, אז רב שמעון, כן, הוא היה קרוב משפחה של שמואל. ואז רבי חנינה אומר לו, תראה, יש פה שבויות מהמשפחה שלך, תטפל בהן.
כן? עכשיו, אתם זוכרים? שמואל עצמו קצת התייחס לא כל כך יפה לשבויות שהם הגיעו. אין לי, הבנות שלו נשבו, ומבקשים מקרוב משפחתו, תטפל בשבויות מהמשפחה שלך. פוק יתפל בקרובותיך. ואז, אוקיי, אנחנו באמת סקרנים לדעת מה יקרה עכשיו. איך הסיפור הזה ממשיך? מה, הוא טיפל בהם? איפה הוא טיפל בהם? מה, הוא התחתן איתם? שימו לב את ההמשך. ההמשך הוא סופר תמור. אמר לי לרבי חנינה, כנראה רב שימן אומר לרבי חנינה, והעיק העדים במדינת הים. רגע, למה הם יכולות להתחתן? אולי יש עדים באיזשהו מקום רחוק שיעידו לנו, שיכולים להעיד שהם נשבו? אתם מבינים בכלל את ההקשר של השאלה הזו? אין לכם משהו שתמוה בשאלה הזו? לא צריכים ללכת למדינת הים, העדים הרי היו למטה, נכון? השובים פה, הם לא במדינת הים, אפשר לשאול אותם. ומה, אתה לא מכיר את ההלכה של אבא של שמואל, או את ההלכה שאומרת הפה שעשה הוא הפה שהתיר? ואז הוא נותנים פה איזו תשובה, אשתמיית לתנו כמה, עדים בצד אסתן ותיאסר, שזה, אם אני מתרגם לעברית, אם יש לך עדים בטיזל, באיזה הר נידח, אז מה, אני אחכה להם? כן, זה. זוהי תשובה הלכתית לשאלה הלכתית, רק שזה לא קשור לסיפור. אז טוב שחוץ מחז"ל יש לנו גם פרופסורים, ופרופסור יונה פרנקל הוא אלוף במדרשי האגדה, ופרופסור יונה פרנקל אמר, אופס, טעות, טעות של עריכה בגמרא. הקטע הזה בגמרא לקוח ממקום אחר והודבק פה בטעות. איך אני יודע שהוא הודבק פה בטעות? כי אני יודע את הסוף האמיתי של הסיפור הזה. אבל לפני שאני אגיד לכם מה הסוף האמיתי של הסיפור הזה, אני אגיד לכם איפה נלקח הקטע. הקטע הזה נלקח ממקור אחר, תראו בירושלמי, במקור מספר 9, חדא איתא עתת לגבי רבי יוחנן. פעם אחת הגיעה אישה לרבי יוחנן, אמרה לה, אשת איש הייתי וגרושה אני, אני אשת איש ואני גרושה, אז אתה יכול לחתן אותי, ותראו, מה נפקא כשהיא יצאה, אמר לי, שאל אותו אחד התלמידים, הרי הדיה בלוד, מה אתה מתיר אותה? הרי היא אמרה שהיא מתגוררת בלוד, לך ללוד, תשאר, תחפש אצל העדים שם. אומר פרופסור יונה פרנקל, זה הקטע שהודבק בטעות. היה בלבול של סיפורים, באו, ואת הקטע הזה, פה השאלה היא במקום. פה השאלה היא במקום, ובעצם העתיקו אותו לסוף הסיפור שלנו. אבל איך אנחנו, מדינת הים, אתה יודע מה זה לא, אתה יודע כמה פקקים עד שאני מגיע בבוקר. עכשיו, הרעיון הוא מקום רחוק. הרעיון הוא מקום רחוק, אבל איך אני יודע מה הסיפור? כי הסוף של הסיפור מופיע אז, בהמשך של הקטע שעכשיו קראתי, בירושלמי. מסכת כתובות בירושלמי, לא בבבלי, מביא לי את המשך הסיפור, שימו לב, במקור 9, בפסקה השנייה. אמרי לשמעון בר אבא, או, עכשיו זה כבר בארץ ישראל, אז מדברים עברית, לא רב שמעון, אלא שמעון בר אבא, יתפל בקרובותיך, בוא תטפל בקרובות שלך, שעכשיו שחררנו, הם הבנות של שמואל. נסב לקדמיתה ומיתת. הוא התחתן עם הראשונה והיא מתה. לתנינה ומיתה. התחתן עם השנייה וגם היא מתה. שואלת הגמרא בירושלמי, למה? למה כזה רע? למה חייבים לגמור את הסיפור הזה כזה רע? בגין דשקרו? למה? הבנות הללו הם שיקרו? הם אמרו שהם לא נאנסו והם כן נאנסו? מה קרה שם? אומרים חס ושלום, מה, שהבנות של שמואל ישקרו חס ושלום? לא שקרו,
אלא מלחתת בחנניה בן אחי רבי יהושע, שעיבר את השנים בחוצה לארץ. אתם יודעים למה הם מתו? בגלל חנינה, בן דודו של רבי יהושע, שעיבר את השנים בבבל. שאלה יפה מאוד. ועכשיו, אני אסביר לכם למה אסור לסמוך על מערכת המשפט, כי עבדתי עליכם. הסיפור הזה מופיע בספר ההגדה של ביאן. רק הוא לא מופיע בפרק של פדיון שבויים. הוא מופיע בפרק של שמואל. בספר ההגדה, ביאליק ורבניצקי, יש להם פרק לכל אמורה ותנה חשוב. והסיפור הזה מופיע אצל שמואל. עכשיו, יש בזה היגיון. כי שמואל פה הוא דמות מרכזית, זה מתחיל בוויכוח שלו עם אבא שלו, נגמר בסופו של דבר בסיפור של הבנות שלו שנשבו. אז אני יכול להבין למה הוא שם את זה בפרק של שמואל. אבל שימו לב, אנחנו עוד לא פתרנו את התעלומה. יניק ורבניצקי יודעים להביא סיפור. עכשיו אני אביא לכם איך הסיפור שעכשיו למדנו, תזכרו, לקחנו אותו בהתחלה מהבבלי, אחר כך לקחנו קטע מהירושלמי, פרופסור יונה פרנקל הסביר לנו שהיה טעות בסיומת בבבלי, לכן צריך למחוק אותה ובעצם לקחת קטע מהירושלמי, אבל ביאליק ורבניצקי לא הכירו את פרופסור יונה פרנקל. שימו לב איך מופיע הסיפור אצל ביאליק ורבניצקי. פעם אחת באו שבויות מן ההרדעה. הושיב אביו של שמואל שומרים עימה, הכל מתורגם לעברית. אין לכם, זה... אשתי, עכשיו, לפני שבאתי, באתי להביא את ספר ההגדה, זה משהו כזה, זה הספר שאשתי שמה על השולחן כשאני מגיע מאוחר. כדי שתהיה עימה לצחוק על הראש, אז לא אחת לצחוק אותו, אז מיד צילמתי לעצמי רק את הסיפור של זהו. פעם אחת באו שבויות מן הרדעה, הושיב אביו של שמואל שומרים עימן, אמר לו שמואל, ועד עכשיו מי שמרן? אמר לו, אילו היו בנותיך, היית מזלזל בהן כל כך? היה כשגגה שיוצא מלפני השליט, ונשבו בנותיו של שמואל, ועלו לארץ ישראל, העמידו את השבעים מבחוץ, ונכנסו לבית המדרש של רבי חנינא, זו אמרה נשבתי ותורה אני, וזו אמרה נשבתי ותורה אני, ותירון, כשיצאו, נכנסו ובאו השבעים. אמר רבי חנינא, ניכרות אלו שבנות חכם הן, נודע הדבר שבנות שמואל הן. אמר לו רבי חנינא לשמעון בר אבא, צבי תבל בקרובותיך, נשא את הראשונה ומתה. הוא ידע, הם ידעו ביאליק ורבניצקי להשמיט את מה שפרופסור פרנקל השמיט, ולחבר את הקטע הזה לסיפור הירושלמי, את השנייה, ומתה. ופה נגמר הסיפור. פה הם סיימו את הסיפור, רגע, אבל אנחנו יודעים כבר שבירושלמי הסיפור לא נגמר פה, יש לו המשך. אמר, שאלנו למה הם מתות, ואמרנו בגלל אותו רבי חנינא שעיבר את השנים בבל. ואת זה ביאליק ורבניצקי השמיטו. הם לא רצו שנדע. ננסה להבין למה. אז מה קרה עם רבי חנינא שעיבר את השנים בארץ ישראל? תראו, בבבל. היה ויכוח מהותי בין חכמי ארץ ישראל, חז"ל שנמצאים בארץ ישראל, לבין החכמים שנמצאים בבבל. לאט לאט, לקבות הגלויות, עברו חכמים רבים מארץ ישראל לבבל, ובכלל, שהרומאים שולטים בארץ, אז קשה מאוד לנהל בתי מדרשות בארץ ישראל, ובוודאי קשה להקים בית דין שמעבר את השנים. נכון? צריכים להחליט, אנחנו מעברים את השנה, צריכים לבוא עדים, יש טקס שלם. ואז, אבל עד עכשיו, מי שעיבר, היה בית הדין בארץ ישראל. אסור לעשות את זה בחו"ל. ופתאום מגיע החנינא הזה, ועושה את זה בחו"ל.
עושה את הדברים בחול. אוקיי. יש פה איזה ויכוח בין נקרא לזה האליטה הבבלית לאליטה הארץ ישראלית. אגב, לוויכוח הזה יש אזכור בתלמוד הירושלמי, מסכת נדרים, תראו במקור 10. חנינא בן אחי רבי יהושע עיבר בחוץ על הארץ, הוא עיבר את השנים בחוץ על הארץ, שלח אלי רבי תלת הגרן, הוא שלח לו רבי לארץ ישראל שלוש איגרות. מה כתוב בהם? גבי רבי יצחק ורבי נתן. הוא שלח שני שליחים, את רבי יצחק ורבי נתן, הוא שלח גם שלוש איגרות. חנה כתב לקדושת חנניה, בכתב הראשון, ככה מתחננים לפני חנניה, תקשיב, עזור, במתותא ממך, אל תעבר את השנים בחו"ל, זה התפקיד שלנו בארץ ישראל. ובחדה, בשני, כתב, גדיים שהנחת נעשו תיישים, אתה חושש שפה בארץ ישראל אין תלמידי חכמים משמעותיים כמו שיש בבבל, ובאמת עיקר תלמידי החכמים באותה תקופה היו בבבל. אתה חושש, אנחנו מבינים את החשש שלך, אבל תדע לך, גדיים שהנחת נעשו תיישים, יש פה לאט לאט קבוצה פה בארץ ישראל שמתחילה ללמוד ולגדול בתורה. חבל עכשיו לקחת את אותו עניין של עיבור השנים ולהעביר לחוץ לארץ. ובאחד ובשלישי, שזה כבר היה האיגרת הכי חמורה, כתב, אם אין אתה מקבל עליך, אם אתה לא מקבל את זה, שרק אנחנו פה בארץ ישראל מעברים את השנים, צא, לך למדבר האטת ודה שוחט ונכוניון זורק, אתה יודע מה? לך, אתה רוצה להקים לעצמך איזה בית מקדש משלך? לך למדבר, תקים בית מדרש, תזה את הדם של הקורבנות, מה שאתה רוצה. כי אתה רוצה להקים דת חדשה. ואחר כך גם כתבו לו, קם רבי יצחק והוא צעק, כתוב בתורה, בתורה שלך, הוא צועק לרבי חנינה, אלה מועדי, כתוב אלה מועדי השם, אלה מועדי חנניה בן אחי רבי יהושע. ככה אתה מתנהל, כאילו זה מה שכתוב בתורה. קם רבי נתן, שליח השני, וצעק, כי מבבל תצא תורה, לא מציון תצא תורה, כי מבבל תצא תורה ודבר השם מנהר פקוד, שזה היה עוד מקום מרכזי בבבל. זאת אומרת, אתם רואים את הכעס, את הכסח שבין אנשי ארץ ישראל לבין אנשי בבל. איך זה קשור לבנות של שמואל? אז תראו במדרש הבא, תניא, חנניה אומר, זה בעמוד 3 למעלה, תניא חנניה אומר, וברגולה עד 60 בתקופה, סוג של חישוב, לא משנה, לעיבור שנים, לא ניכנס פה לעניין, אמר אונה ברך רפיה, אמר שמואל, הלכה כחנניה. אתה שמואל, שאמרת הלכה כחנניה, ורצית להעביר את העניין של עיבור השנים, שבכלל של העשייה ההלכתית מארץ ישראל לבבל, אתה אשם. בגלל זה הבנות שלך, לא עלינו, כיבדו את חייהם. וזה בדיוק מה שביאליק ורבניצקי לא רוצים להביא בספר שלהם. הם רוצים להביא בספר שלהם סיפור עגול, סיפורים עגולים, לא סיפורים על מריבות בין חז"ל, על מריבות בין בבל לארץ ישראל וכיוצא בזה. אגב, זה קורה באופן קבוע, יש לי עשרות דוגמאות לעניין הזה. אם אתם לא רוצים לשמוע את זה ממני, את הדבר הזה אני מצאתי. אבל יש עשרות דוגמאות אחרות שתוכלו לשמוע, אם אתם שומעים פודקאסטים, יש פודקאסט של בית אביחי, ותכתבו בית אביחי, ספר האגדה, ותמצאו חמישה פרקים על ספר האגדה שמנתחים מדרשים שונים למה ביאליק ורבניצקי ערכו את המדרש באופן הזה ולא באופן האחר, בדרך כלל על מנת להגן על כבודם של חכמים. זה היה מאוד חשוב לביאליק ורבניצקי. לא יודע אם אתם יודעים, אבל ביאליק היה תמיד חכם גדול, בעבר לזה שאתם יודעים שהוא למד בישיבה הגובולוג'ין, אבל יש איזה סיפור, כל מיני סיפורים כאלה, נו, עזב את הישיבה וישן בשבת וכו'. אני לא יודע מה מקור הסיפורים האלה, אני יודע דבר אחד,
שביאליק, שגם כשהגיע לארץ ישראל, אבל לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא תמך באופן כספי בתלמיד חכם מסוים, שלמד בישיבת חברון. וכל פעם הוא מתקשר לראש הישיבה, לשאול איך התלמיד הזה מתקדם. אתם יודעים איך קראו לתלמיד הזה? שביאליק תמך בו? חפשו בגוגל מהר, נו. מי נותן תשובה, אני מסביר אותו לפלאפל בריבוע. התשובה, התלמיד חכם הזה, הרב שלמה גורן. ביאליק תמך הרב שלמה גורן, שהוא למד בישיבה בחברון. אוקיי. אז אנחנו דיברנו על שבועים, דיברנו על כלל משפטי, הפה שאסר והפה שהתיר, ואפילו פענחנו תעלומה אצל ביאליק. אז אני בעצם עשיתי את מה שהייתי צריך לעשות, אבל אחר כך אמרתי לעצמי, בואו מעניין אותי עוד משהו לבדוק, באה הגמרא ונותנת לנו כללים, הפה שאסר והפה שהתיר ושבועיות ככה, השתמשו בזה פעם? או שהכל זה סתם כזה דיבורים, קרנפאדה. האם אי פעם מישהו נדרש לזה? עכשיו לא תאמינו, הקשתי בפרויקט השוק, הפה שאסר הוא הפה שהתיר, ביחס לשבויות, הכנסתי גם את המילה שבויות, שיהיה לי גם שמה, לא תאמינו כמה מקרים מצאתי בפרויקט השוק, שאשכחה השתמשו בהלכה הזו. אנחנו כל הזמן, עם ישראל, לאורך כל הדורות שלו, מתעללים בו ושובים את הבנות שלו, ואני לא יודע מה עושים להן, ואנחנו חייבים את ההלכה הזו. שימו לב, במקור מספר 15 מצאתי אותו בשו"ת הראש, וזו הלכה של הגאונים. הוא בעצם מצטט מדברים של נותרי גאון. וזו לשון הגאון, אומר שו"ת הראש, הגמון בא לעיר ושבה נשים הרבה, מקוטיות ויהודית כהנת ביניהן. הגיע איזה חיל שקשור להגמון, כן? והוא שווה הרבה מאוד נשים, רובם גויות, אבל יש גם יהודייה כהנת. ואותן קוטיות מסיחות לפי תומן, ואמרו שלא נגעו בהן. הגויות אמרו ככה, למי ששאל, אף אחד לא נגע בי. ואף אותו הגמון נשמע להר שפדוע שלא נגע בה. מעניין אותנו מה הגורל של היהודייה? של היהודייה, ואותו הגמון בא ונשבע, לא נגענו בה. האם אני שומע לשבועה של הגוי, שהוא אומר, אני לא נגעתי בשבועה שלי? אז זה מאוד מעניין, וההלכה היא, הווה כמשיח לפי תומו ונאמנת. אתם מבינים שהפוסקים ככה מעגלים את ההלכה, על מנת להקל עם השבועות, או סיפור שמצאתי בתרומת הדשן, מי כתב את תרומת הדשן? רבי ישראל ישראלים במאה ה-15. למה הוא קרא לספר שלו תרומת הדשן? נכון, יש שם 354 תשובות לשאלות שהוא המציא. זאת אומרת, לא שזה קרה באמת, אלא הוא המציא. אבל יש פה שאלה שנוגעת לשבויות, הוא כאילו ממציא את השאלה, ואז בתשובה שלו הוא בא ואומר, חבר'ה, אני לא סתם ממציא את השאלה. זה קרה. אז נקריא רק את הקטע של התשובה, זה בתחילה של עמוד 4, נעשה את זה מהר, כי באמת חלף הרבה זמן. ותו ידעינן עובדה מגולה ופורסמת בעוונותינו הרבים. יש סיפור שהוא ידוע בתפיסה ובגזירת אושטריך, שקרה באוסטריה, שהייתה ביום י' סיוון שנת קפ. כמה זה שנת קפ? 1420, נכון? למה? 180, 180. נוסיף 240 ל-180. 1420. תחילת המאה ה-15. תרומת הדשן חי במאה ה-15. סוף שלהי המאה ה-15. נמצאו נשים שהיו שבויות יחידות כמה ימים, כי חילקו בבתים. אנא אנא, והפרידו בשביל שיהיו נוחים להתפתות ולסור מן הדרך. החמאסניקים האלה באוסטריה תפסו נשים, ואיפה שמו אותם? הביאו אותם לעיר, ושמו כל אחד בבית נפרד, ושעל כל אחד יהיה שומר חמאסניק נפרד, כן? יש מהם בהבנותינו הרבים, שרו מן הדרך עם בעליהם, ויש בלא בעליהם, כלל,
או קודם בעליהם, חלק היו בהתחלה עם הבעלים שלהם, אחר כך הפרידו, חלק זהו. כאילו שום דבר לא השתנה, זה מדהים, הדברים האלה. או קודם בעליהם, כמו חודש או יותר או פחות, יש מהם שחזרו מיד לדעת האמת, כאילו חלק התנצרו וחלק מיד אחרי ששחררו אותם חזרו, ואז יש שאלה, מה קורה עם האנשים הללו? ואז בתשובה הזאת, דרך אגב, הוא אומר, זה לא קשור בכלל לכלל של הפסע השר או הפה שהתיר, מדובר פה בשבי שלצורכי, על מנת להמיר את הדעת, ולא על מנת לאנוס, זאת אומרת, היה גם את החוק האוסטרי שאוסר עליהם, על השובים לאנוס, אלא רק להמיר את הדעת, ולכן הוא אומר, כל הנשים קשרות ואין שום בעיה, אבל אני אסיים, ופה אני באמת מסיים, בסיפור מדהים, שמופיע בשו"ת הרד"ח. הרד"ח זה רבי דוד הכהן, הוא היה רב המאה ה-16 באי קורפו, ליד יוון. שימו לב. פה אולי פרופסור שיין יעזור לי אם הוא ידע, כי אני, את זה אני לא יודע. מעשה שעלו יהודים בספינה של גניוזי מארץ המערב ללכת למזרח. אני לא יודע מה זה ספינה של גניוזי. לא יודע איזה ארץ הכוונה גניוזי, אבל יש פה יהודים שעוברים מהמערב למזרח. אומר, תראו בהמשך, המזרח זה טורקיה, רוצים להגיע לטורקיה. המערב, אני חושב שזה ונציה. אני חושב, אני עדיין ניסיתי לפענח מה זה גניוזי, אני לא יודע. אוקיי? ובהיותם על הספינה, היה יד השם בספינה ונפגר בעל הספינה. אוקיי, התפגר בעל הספינה, עכשיו יש מלא יהודים, גם נשים יהודיות, הקברנית התפגר, אז המלאכים משתוללים. ולקחו אותם המלאכים בגטו. בגטו, איפה היה גטו? היה גטו באיטליה, ויש לנו גטו בוונציה, נכון? בוונציה. והורידו מחוץ לעיר, ובכל יום והיום היו באים וגונבים מהם בניהם ובנותיהם, ריכזו אותם באיזשהו מקום בגטו, וכל יום היו גונבים משם אנשים. מה זה גניבת הנפש הזו? היו כנראה לוקחים אותם לשפחות ולעבדים שיעבדו בבתים שלהם גם. במאה ה-16 זה קורה. הלך יהודי אחד, יום אחד, ואז מתוכם נגנבה נערה אחת והכריחה אדונה להמיר דתה בעל כוחה לזמן. הקיצר, נערה אחת, נלקחת, היא הופכת להיות שפחה של איזה אדון, הוא מחייב אותה להתנצל. הלך יהודי אחד כהן בארץ גניזי, אני חושב שזה ונציה, אני לא יודע למה, אשר הייתה שם העלמה, והיא כאשר ראתה הנערה את היהודי הכהן והכירה שהוא יהודי, הגידה לו את המאורע והפילה תחינתה לפניו להוציאה מיד הערלים ואל התעללו בה. אני אומר, תשמע, אני רואה שאתה יהודי, אני יהודיה, אנא תציל אותי. ואז, אני לא אקרא לכם את הכל, ואז הוא, תקראו אחר כך, הוא מציל אותה, והם מתאהבים, ומתוך הסיפור אפשר להבין שהם גם קיימו יחסי אישות, ואחרי שהם מקיימו יחסי אישות, אז הם מגיעים לרב, זה הגיוני, כאילו למה להגיע לרב לפני, ואז הם שואלים, ואז הוא שואל, הוא אומר, הוא מספר את הסיפור, הוא אומר, הנערה הזו פנתה אליי, ואומר לי, נשבעתי וטהורני. האם זה בסדר שאנחנו ביחד? והוא כהן, כתבנו, קראנו, כתוב, היא פגשה יהודי כהן. בסדר, אבל הוא אומר, זה מה ששמעתי מכלי ראשון ממנה, זו הדבר הראשון ששמעתי ממנה. ואת זה מביאים לרד"ח, והרד"ח מביא את הגמרא שלנו, הוא אומר, זה הפה שעשה, הפה שהתיר קלאסי, ומותר לזוג הזה להתחתן ולהיות ביחד. אז היה לנו גם שבויים, גם כלל משפטי, גם פתרון תעלומה, וגם אנחנו רואים את ההיסטוריה היהודית המשוגעת שלנו כנראה.